אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. לצעוק את זה בקול גדול. לעשות את זה בהפגנה גדולה. לא הפגנה של צעקות ולא הפגנה של רעש, לא ברעש השם. כל דממה דקה, נר. מדליקים מנר לנר. אני מדליק אותך ואתה מדליק אותו ואתה מדליק אותו. כל יהודי מדליק עם הנשמה שלו, את הנשמה של חבר שלו. הבעירה הגדולה תהיה במוצאי שבת. שיתבעיר את הלבבות כמו כל שנה בעזרת השם יהיה סייעתא דשמיא. 7:30 נפטרים ונפתחים השערים באולמי ונישן. מחכים לראות את כולם. יש כרטיסים, אפשר לקחת. מי שקיבל אותם דרך ההוראת קבע שלו שהוא תורם לישיבה, אז יש לו אותם. מי שלא יכול לרכוש, הוא בישיבה או שם. בעזרת השם ערב מלא ועמוס וגדוש בשמחה, בקדושה, ביראת שמיים, בדברי תורה, בחיוך. ממש. ערב שיש בו הכל, גם נשים וגם גברים. יש מחיצה, גברים במקומם, נשים במקומם, במה של רבנים, מפוארת, עם תלמידי חכמים, שידברו ויחזקו את הציבור. בעזרת השם יתברך, גם אני, בסייעתא דשמיא, ודאי צריך לתת שם גם כן איזה מכת אש בסייעתא דשמיא, שהשם ייתן לי מילים נכונות באמת לחזק את הציבור. בעזרת השם יתברך, שנזכה לשם לקדש שם שמיים, יש יותר מזה בעולם הזה, תגידו לי. מה יש יותר מקדש את שמו של הקדוש? קודש שמנו. אני שווה, מה זה, עזוב אותי בשקט. קדש שבא ומקדש שמו ברבים. שנזכה לקדש שם שמיים, וכל אחד שבא ומקדש שם שמיים. למה כל אחד שנמצא זה, אינו דומה מועטים עושים את המצווה. כל אחד שבא זה עוד כוח. תנו עוז לאלוקים. וואה, ראית כמה יהודים היו שם, אחד שמביא את חברו בכלל. אישה מביאה את חברתה, ובאות, וואו, ראית את... אתם לא יודעים כמה אנשים חזרו בתשובה כמו המסיבות האלה. אין לכם מושג, רבותיי, אנשים שמכיר רק מהמסיבה. חזרו בתשובה. אז מה אפשר לוותר על כזו זכות גדולה להחזיר יהודי לקור מחצבתו? אין לך יותר גדול מזה. בזמן שהיוונים מנסים ליוון יהודים, אנחנו נעשה ורבים מעמי הארץ מתייהדים, כמו שכתוב במגילת אסתר. תזכה בעזרת השם, לקדש עם שמיים, לגאולה קרובה, שעשה עמנו בורא עולם ניסים לראות בימים ההם, כן יעשה עמנו ניסים לראות בזמן הזה. תקוות לנו לראות בקץ הפלאות, במהרה בימינו, אמן ואמן.